על עצמי, בכלל, החנוכה, אחת השאלות הקשות של חנוכה, זה איך היה מותר למתתיהו ובניו להסתער על האימפריה היוונית. לא היו שואלים אותי, הייתי אומר להם אסור. לא? כאילו, איך אני גורם לעצמי לא לטעות? מה, אני אגיד להם אסור? אין סומכים על הנס? שאלה, לא? במיוחד, צריכים את זה? במיוחד, שמי שקורא את הספר של פלאביוס, מלחמות היהודים והרומאים, יודע שהדגל של הקנאים שעמדו מול רבן יוחנן בן זכאי, מה היה? מתתיהו ובניו. הם אמרו למתתיהו, הם אמרו לרבן יוחנן בן זכאי, אנחנו מתתיהו ובניו, ואתה ברחת למערות. לא? זה היה הסיפור, תודה. אז איך אני בשעת אמת יודע להכריע נכון? שאלה או לא שאלה? מה השקט הזה? שאלה או לא שאלה? שאלה. שאלה? שאלה קשה, לא? איך? מי הרשה? יש לי אלף... שמעתי אלף תירוצים. כל שנה אני מחפש תירוץ, אתם מכירים את זה. יש שאלות כאלה שמנקרות לך בלב, כל שנה בא לך תירוץ אחר. תירוץ של השנה. נראה לי תירוץ רציני. הוא מאוד עמוק, אבל הוא מאוד אמיתי לפי דעתי. הוא מתחיל מהשאלה איך יוון השתלטה על כל העולם. הרי גם היוונים זה אין סומכים לנס, מה אתה בא לכבוש את העולם? מי אתה שתכבוש את העולם? כאילו מדינה כל כך קטנה, מה התשובה? ליוון הייתה שיטה, והשיטה היוונית הייתה מאוד פשוטה. הם לא מחריבים את בית המקדש, הם לא שוחטים את כל היהודים כמו שעשו הרומאים, כן? הם פשוט הופכים את הראש של העם היהודי ואת בית המקדש למקדש לאיזה אליל, ואת כל היהודים במקום להרוג אותם יהפכו אותם למתייוונים, לחיילים בצבא יוון. זו הייתה השיטה, נכון? זו הייתה השיטה עם סוריה. אנטיוכוס היה סורי, אבל הפכו אותו ליווני סורי, וכך הם הפרטים, וכך הם כל מיני עמים אחרים. הם פשוט עשו שינוי ערכי, שיווקו תרבות, שיווקו פילוסופיה, שיווקו איזה משהו, ואז הכהן הגדול יסון בא ואומר, נכון יש בית מקדש, אבל יש משהו יותר נעלה, יש אצטדיון, יש תרבות חילופית. אלישע בן נבוי, הגמרא אומרת, איך הוא נפל? אומרת הגמרא, זמר יווני. הוא שבר, אלישע בן נבוי, רבו של רבי מאיר, הביאו לו תרבות חילופית. הכל השתבש לו. ככה ניצחו היוונים את עם ישראל, לבושתנו וחרפתנו. ואז אומר מתתיהו, רגע, פה... פה הכלים הם כלים אחרים. פה הכלי הוא כלי אחר. זה לא כמות שמנצחת, זה איכות שמנצחת. אני צריך להציב איכות מול האיכות הזאת, ניצחתי אותם. כי האיכות שלי תכבוש אותם ותכבוש את העולם. וכידוע ניצח. שהיום בתוך 7.5 מיליארד אנשים בעולם, מספר עובדי האלילים הוא זעום ופוחת והולך. נכון? כל האלילות העולמית פוחתת והולכת. כל תרבות תיבעל להגמון תחילה, שהיא תרבות זוועתית, היא הולכת ומצטמצמת בעולם. נכון? כל תרבות
הצטדעות שבהם אנשים הורגים אחד את השני בשביל לשעשע את ההמונים, פוחתת והולכת. התרבות, התרבות של יוון, התרבות של יוון, מאז מתתיהו ועד היום, פוחת והולך, והתרבות של מתתיהו בסימן מוסיף והולך. נכון? כי מתתיהו הלך על הראש. יש תיאור שבעיניי הוא אחד התיאורים היותר מדהימים, שקבעו עליו חג. זה חג ניקנור, י"ג אדר. י"ג אדר, מה היה מלחמת ניקנור? בתמצית אומרים שרוב הצבא, רוב חיילי ניקנור היו יהודים, מתייוונים. חלק גדול מהם. וחלק אחר בעם היה במערות. הרי אם היו מחלקים את העם בתקופה ההיא, זה רוב העם מתייוון, חלק ניכר במערות, שם הניסים לא נעשו, כידוע שם נעשה בדיוק הפוך. שם היו, בורא אומרת, היו הורגים זה את זה יותר ממה שהרגו בהם אויבים. זה המערות. וחלק קטן, זה מתתיהו בניו, 12 ואלעזר, שאומר רש"י בברך השם חלו, איפה ילדיו תרצה, בפרשה, השבוע. אבל מתתיהו בניו, כשהם נלחמים, הם נלחמים מלחמת, מלחמה ערכית. והתוצאה היא, כשהם מקים את צבא ניקנור, הצבא מתפרק, ומתחילה המנוסה, והנס הגדול זה שהם תוקעים בשופר, מצליחים להוציא את כל היהודים מתוך המערות, פעם ראשונה, הם רודפים אחרי צבא ניקנור, היהודים המתייבנים שבתוך צבא ניקנור הם הראשונים שמפרקים את הצבא ניקנור, הם מצליחים להפעיל רוחנית את המתייבנים, ולהפעיל רוחנית את אלה של המערות, ולהפוך את הקרע על פיה, ולא נשאר מצבא ניקנור עד אחד. ואתם למעשה, מלחמה על ה... איך עושים את זה? מאיפה זה בא הדבר הזה? זה בא ממקום אחד. מתוך הבנה אמיתית, שכל המתייבנים, הם באמת צאצאי אברהם, יצחק ויעקב. שכל המתייבנים למעשה זה רק קודש. שאם אני מדליק גפרור אחד, אז אני מדליק את כולם. כי כולם הם נרות קבועים. לכולם יש נשמה, רק צריך להעיר אותה. זה לא היה לסמוך על הנס. זה פשוט לדעת שאם אתה עובד נכון, אתה מצליח להפוך את כולם מאיפה למדו את זה? מדוד. דוד, כשדוד הולך ללחם בגוליאת, חושבים שזה היה מלחמה של דוד וגוליאת? ממש לא. אבל הוא בא ללחם בגוליאת, הוא אומר, אני לא רוצה M16, לא רוצה נשק, לא רוצה טילים, אני רוצה אבנים. איזה רב היה מתיר לו? היה בא אליי מישהו, אומר לי, כבוד הרב, אני יוצא ללחם עכשיו בחיזבאללה, עם חץ וקשת. מה נגיד לו? מה הייתם אומרים לו? מותר? אסור. יש לך כלים הכי משוכללים, שתמש בהם, נכון? למה דוד העדיף את האבנים? כי המלחמה בגוליאת היא באמת לא הייתה מלחמה לגוליאת, זה היה כלום, זה היה טריגר. הרי בסוף אותה מלחמה, העם מסתער על הפלישתים וגומר אותם, נכון? זה סוף הסיפור. ובתחילת אותה מלחמה, עומד הגוליאת 40 יום ומקלל את עם ישראל, וכולם ברוכים ממנו, כולל שאול.
ודוד, שמבין שהעם הזה יכול לרדוף אחרי הפלישתים ולנצח אותם, מבין שהבעיה היא מחסום רוחני בלב העם. הוא צריך לשחרר את המחסום הזה. כשהוא משחרר את המחסום הזה, אז הוא מנצח. וצריך להראות להם שהם כלום, שהם בלון ריק. וכדי להראות שהם בלון ריק לא צריכים חרב, צריך סיכה. שגוליית הזה והפלישתים האלה הם סתם עושים פוזה. ואתם חזקים ואתם יכולים, והוא מצליח. זה מלחמה רוחנית, זה לא מלחמה פיזית. זה מתנהל באבנים, בחלוקי נחל. אבל המלחמה לחשוף את הכוח שקיים בתוך עם ישראל. זה מה שדוד עשה והצליח. זה מה שעשה מתתיהו והצליח. וזה מה שאנחנו מדרשים לעשות בדורנו. קודם כל זה נעשה. אני חושב שאחד הדברים הכי פלאיים שיש בדורנו זה המהפך הרוחני. יש מהפך רוחני בעם ישראל. אני רוצה לומר לכם אותו במספרים. אני פשוט הולך איתו, מתלהב ממנו כבר עוד כמה חצי שנה. ואולי כבר שמעתם את זה, כי אני בכל מקום שאני הולך אני מספר את זה. סיפור החינוך הדתי, שאתם, ברוך השם, חלק ממנו. אנחנו היום בשנת תשע"ט, אז תזכרו בבקשה כמה מספרים ואחוזים, כמה ישיבות תיכוניות ואולפנות וישיבות הסדר וישיבות גבוהות היה לציבור הדתי-לאומי לפני 50 שנה. אז אני בדקתי פעם, אתם יכולים לבדוק את זה, לא סיפור גדול. כמה ישיבות גבוהות היו לציבור הדתי-לאומי? אחת, מרכז. ישיבות הסדר, יבנה שעלבים, נכון? מה? קריית שמונה? הארץ עוד לא היה, לפני ששת הימים. קריית שמונה, ארבע. כמה ישיבות תיכונות היו? כפר הורי מדרשייה. תיב מאיר. נחלים. ארבע. כמה אולפנות היו? שתיים. שפר פינס? צפירה הייתה? הייתה צפירה? אמנה. שלוש. אז כמה סך הכל? מישהו צריך לספור? 15? ניקח עוד איזה אחד ששכחנו. 15? מספר האוכלוסין בישראל קפץ ב-50 שנה האחרונות פי 3. בהם מיליון רוסים. היינו 2.2, עכשיו 6.6. אז כמה היינו צריכים להיות עכשיו? 15 כפול 3? 45. כמה יש בפועל? 450. זה לא יאומן. כמה יש? 450 הוא אומר. זה המספר פחות או יותר. במספר תלמידים זה פי כמה. זאת אומרת, יש מוסדות במרכז. אני למדתי במרכז לפני 40 שנה. במחזור שלי היו 28 בחורים, היום מחזור שיעור א' זה 100 בחורים. ורק בגלל שאין מקום, ישיבת צפת, יש שתי קומות, נהיה פה, אין 23 קומות. צפוף, אין מקום לשים סיכה. מפוצץ. ישיבת סדרות כנ"ל, הרבה ישיבות, הרמות, אותו דבר. אולפנות מפוצצות. איך קפצנו יותר מפי 10, אולי פי 20? איך זה קרה? זה קרה במסירות נפש של מורים, של מנהלים, של הרב נרגה ושל הרב דוקמן ושל עוד כמה צדיקים כאלה. אנשים שנשאו נפש והאמינו בכל יהודי. מזה זה התחיל. אמונה גדולה כמו דוד בשעתו,
שבתוך כל אחד יש את היהודי, רק צריך לעורר אותו. כמו מתתיהו, שהאמינו אמונה אינסופית. אינסופית. האמינו והצליחו. פשוט הצליחו. ואני יודע שביום יום, אתה שואל תלמידים, אני שואל את זה שאתה שואל בדרך האנשים, שאתה מעניינת, אבל אתם לא תדעו בה, אבל אחרים טועים בה. אני שואל לפעמים אנשים, מה יש יותר? יציאה בשאלה או חזרה בתשובה? אז אתה שואל נוער, יציאה בשאלה, זאת אומרת, תדעי את מי אתה שואל. זה הפוך לגמרי, כמו שאתם רואים את המספרים, יש גם הרבה נתונים מספריים אחרים שמראים את את ההתעצמות, אגב, שהיא קורה גם בציבור החרדי היא קורית. וזה לא רק ילודה. ההתעצמות של עם ישראל היא בכל תחום. היא בצבאי, בחקלאי, בכלכלי, בבינלאומי. היחסים הבינלאומיים של ישראל הם בעלייה או בירידה? אפילו איזה טון אתה קורא. אם אתה קורא הארץ, אנחנו מצורעים. אם אתה קורא ידיעות, אנחנו מגועים. אתה לא מבין, איך אתה קורא? מה המציאות? שב-30 השנים האחרונות, מספר המדינות שיש להם יחסים עם ישראל הוכפל מ-80 ל-160. ובשנים האחרונות זה צובר תאוצה מדהימה. תאוצה מדהימה. של הכרה בישראל, של רצון להידבק בישראל, של רצון להיות חברים שלנו. עם כל הלחצים החיצוניים. עם ישראל הוא תהליך התעצמות. תהליך התעצמות הוא מתחיל מאמון גדול שזה יכול לקרות, וזה קורה. בלי האמון הזה, איפה היה יוסף? איפה היה עם ישראל? בלי האמון הזה, היינו נשארים עם חטא מרגלים. בלי האמון הזה, משה לא יעשה כלום. מאיפה למשה יש... זה משה. למי הוא בא? לא לחילונים, שיש להם מזוזה, ואוכלים כשר, רק נוסעים בשבת, אלא מהמתת שעה. זה הוא בא. והוא שואל ולא יאמינו לי, ועל זה הוא מפלא מחיר, ועל זה הוא לא נכנס לארץ. על השאלה, ואין לו יאמינו לי. איך העזתם? אבל מה זה איך העזתם? מהמתת. מה זה איך העזתם? שמעתי פעם מאבא שאומר, מה ההבדל בין משה למשיח? הרי הזוהר אומר שזה אותה נשמה, נכון? רק שדרוג. איפה השדרוג? כמו בזה. משה לא נכנס לארץ, זאת אומרת לא נהיה משיח, בגלל הנקודה הזאת. והמשיח, במה הוא מתבטא? בנקודה הזאת. אז תרשו לי משהו קצת לחסידות. בא לכם איזה משהו ככה חסידות? רבי מחבד. לא הפוך אתכם לחבדניקים, הכל יהיה בסדר. אבל רבי מחבד כותב באיזה מקום, אומר, אנחנו בדור הזה, דור של משיח. כותב, רק צריך לפתוח את העיניים ורק צריך לראות, ויש לנו דיבורים מדהימים, אבל אחד הדיבורים היותר מדהימים שהוא כותב שם, הוא אומר, אתה יכול להיות הרבה דברים שהם קורים בדור הזה, מופלאים על המהפך בעולם, המהפך התרבותי בעולם, הוא כותב על יציאת יהודי רוסיה, זה כמו יציאת מצרים, על הניצחון של עם ישראל במלחמות, על אתם הרי ישראל, לפייכם תסעו, פייכם תתנו לעם ישראל כקרבו לבוא. הוא אומר, אבל איך זה קורה כשהמשיח עוד לא בא? אה? הוא שואל. ויש לו תשובה. מופלאה. הוא אומר, יש שלב
בין לידת המשיח לבין ההתגלות שלו. כמו שנגיד, היה שלב בין שליחות משה לשלב שהוא יוצאים, כן? או לשלב שמגיעים לארץ ישראל. בשלב הזה, עוד הגאול, המשיח עוד לא בא, והגאולה עוד לא... אבל ההערה הזאת של המשיח כבר קיימת. יש את ההערה שלו בעולם, ממילא מספר המלחמות בעולם יורד פלאים, מ-200 מיליון הרוגים במלחמת העולם השנייה, מאז קום המדינה, נהרגו בכל המלחמות שבכל העולם פחות מ-6 מיליון. עלייה דרסטית בתרבות העולם, בקרוא וכתוב, עלייה דרסטית בסיוע הדדי בעולם. פתאום הסכם סטארט אחד שפירק 80% מהנשק הגרעיני בעולם, מהנשק הכימי. אבל זה הכל רוחו של משיח, מנשבת בעולם. תהליך תשובה שעם ישראל עובר, אמרנו הרב דרוקמן, הרב נריה, זה פיתחו לי פתח, והקדוש ברוך הוא מזה לנו מים טהורים. כי רוחו של משיח נמצאת פה. הוא אומר, רוחו של משיח פועלת, הוא כותב שם באיזה מקום, וזה מאיר בנשמה של כל בן אדם. היחידה שבנפש. זאת אומרת, מה זה משיח? אנחנו תמיד תופסים משיח כבן אדם, וזה ודאי נכון. אבל יש משהו הרבה יותר עוצמתי. כשהנשמה שלו מאירה, הנשמה שלנו מאירה. בתוך כל אחד מאיתנו מאיר משהו. ואז יהודים עולים לארץ. כבר 100 שנה ברציפות. ואז יהודים מתהפכים מעם פחדן לעם אמיץ. קורה משהו. קורה משהו בתוכנו. אנחנו הופכים להיות הרבה יותר נקיים, טהורים, מאמינים, מתחזקים. אבל זה לא... הנה אני פה. אלא עצם המציאות שלו בעולם היא קיימת. עכשיו צריך את הבן אדם שיחשוף את זה, כמו דוד. כבר העם, יש לו יכולת לנצח את הפלישתים. רק הוא לא מודע לזה. עכשיו צריך להגיד לו, חביבי קום, זה העבודה שלנו. אפשר האמת, אני מבין שכל הכינוס הזה, לתת לכם כלים איך להציל עוד נפש אחד של יהודי, נכון? אני, כשאני חושב על זה, אני פשוט מקנה בכם. אבל כתוב, אתם יודעים, אני זוכר שהרב אליהו פעם אמרה לי, אבא, את הזוהר שאומר שאם אנשים יהיו יודעים מה הערך של להציל בן אדם אחד, אנשים יודעים מה הערך הזה, היו רצים אחרי אנשים, רצים קודם, כדי לזכות להם, לשים אותם בעולם של קודש. אני אספר לכם סיפור אחד קטן על זה, כי אמרו לי יש עיר זמן לשאלות. אז סיפורון קטן, סיפור אמיתי שהיה. הסיפור, יש לי המון, אלפי סיפורים על זה. אלפי סיפורים במסגרת רבונותי. לא יודע, סיפור אספר לכם בדיוק, אבל... טוב, סיפור... היה פעם מייסה בצפת. סיפור שהיה. מישהו החליט לעשות הופעה של חשפניות, ליל שבת. אני עובר ברחוב, רואה את המודעות, קצר נהיה לי בראש. צפת, איך יכול להיות? נכנסתי למשרד, כולי אש וגופרית, היה שם הרב ויסטריצקי, שותף שלי, אמר לי, מה קרה? אני אומר לו. אמר לי, בוא נדבר עם הבעל המועדון. אמר, מה? אמר לי, בוא נדבר איתו. אתה צודק, בוא נלך.
שאתם הולכים עם הבגדים האלה היפים, הולכים למועדון לילה, שישי בצהריים, ההופעה צריכה להיות בלילה. שאנחנו נכנסים ככה למועדון, כל העובדים ברחו. פשוט ברחו. אתם נכנסים, ברחו. הלכו לקרוא עליו על הבית, אבל הבית בא אלינו, ואני כולי הרגש. הוא מסתכל עליי, אומר לי, הרב, אל תסתכל עליי. בבקשה, אל תסתכל עליי. כאילו, אני סובב את זה. אל תסתכל עליי. טוב, לא רוצה להסתכל עליך, לא אסתכל עליך. בוא נשב בצד. כאילו, מה העניין? אני כל כך הייתי רועש וגועש, לא יכלתי להוציא מילה מהפה. אז הוא אומר, טוב, הרב, אני אבוא לך ביום ראשון, אני רואה שאתה לא יכול לדבר. בא ליום ראשון, כבר הייתי, אומר לי, הרב, הבנתי למה באת, את האירוע ביטלתי. תירוץ, אז ביטלתי את האירוע. אז הוא מדבר איתי, אנחנו נדבר ככה, יושבים בבית, בסלון. אז הוא אומר לי, אתה יודע, כבוד הרב, אני מכל ערב כזה ליל שבת, אני מרוויח 80,000 שקל. אני מוכר שטויות, מוכר אוויר. אנשים באים. אבל כבוד הרב, אתה יודע, יש לי מינוס 300,000 שקל. אתה יודע למה? כי זה חילול שבת. אחי, הוא אומר לי, כן, אני יודע שאין ברכה מי שמחלל שבת. ואתה יודע, יצרה אומר לי, עוד חודש, תעשה 4 שבתות, סגור את המינוס, אבל זה יצרה, כי כל שבת זה עוד חילול שבת, זה עוד מינוס. אני צריך לסגור את המועדון עכשיו. אני לא רוצה שתלחץ עליי, אני צריך לקבל החלטה לבד. אני ככה יושב, מסתכל עליו, מחייך, לא, כאילו... כך נפרדנו, אחרי כמה ימים, אחרי סגור את המועדון, לקח את החוב על עצמו, שילם אותו, עד היום המועדון זה סגור. נהיינו כאן, מיותר לספר שנהיינו חברים, נהיינו אחים, חיתנתי אותו, הכל נהיה בסדר. ואני אספר לכם את הסיפור הזה, כי... זה הדבר הכי הזוי. מי שמקים מועדון כזה, הוא צריך להיות שיא התועבה, נכון? מסתבר שמתחת לכל הזה יש נשמה קדושה. אגב, על איזה סיפור הזה המשך. יום אחד למדתי חברותה עם אשתי. כמה זמן אחרי זה? טלפון מצלצל. עכשיו, לנו היה כלל, אנחנו לומדים חברותה, לא עם שום טלפון. אבל אני אומר, תראי, אני אומר לה, יש לי, הוא אומר לי שהטלפון זה צריך לענות. הוא אומר לי, טוב, תענה. אני מרים, אישה על הקו, אומרת לי, הרב, אני יכולה לבקש שלא תסגור את הטלפון אחרי שתשמע מי אני? אמרתי לה, אני אף פעם לא טרק טלפון. אבל אמרתי, אולי אם תשמע מה אני כן תתרוק. אמרתי לה, מבטיח לך, לא אתרוק. הצטערתי אחר כך. אני אומר לה, נו, מי את? היא אומרת לי, אני הסוכנות שמספקת את החשפניות למועדונים. באמת בא לי לתרוק. אמרת לה, אתה יודע, היא אומרת לי, אתה יודע, בגללך נגרמה בהפסד וזה. מה, כאילו, בסדר, לא הבנתי מה היא רוצה, מה היא... ואני ככה נסה להבין מה היא רוצה ממני. הבטחתי לו לסרוק, אז אני מקשיב. ואז היא מתחילה להסביר לי שהיא מורה בשנת שבתון. לא, לא בחינוך הדתי. ואז היא אומרת לו, לא, אני לא ככה. כאילו מתחילה להתנצל. הבנתי את הפוזה, שהיא עכשיו בשיחת התנצלות.
אמרת לה ככה, הבנתי. אמרת לה גברת, את מוכרת סמים. אמרת לי, למה? זה לא חוקי, זה כן חוקי. אמרת, את מסכימה שהבת שלך תהיה גם כן בדבר הזה? אמרתי, לא, באמת עם מסכנות ומומללות והחיים שלהם נהרסים, של כל הבנות האלה שמתעסקות בדבר הזה. אמרתי לה, את חייבת לסגור את המועדון, לצאת תשובה ולהחזיר אותם ולשקם אותם, ותתתי לה, לא. פחדתי שתיפול עליי. היא מקשיבה ואומרת לי, וזה. אתם מבינים מה מדובר? זאת שמפעילה את הפרויקט. בסוף היא אמרת לי, הרב, אני אחשב לדברים שלך. אני אחשב לדברים שלך. אני מחכה שתבוא ליום אחד, תגיד לי, תבוא להם, לא כמו כיסוי ראש כמו שלכם, שתי כיסוי הראש עד לפה. תגיד לי, הרב, זה אני האי. אני מחכה ליום הזה. אתה עוד לא בא, אני מחכה. זה לא יומן. מתחת לאיזה שכבות אפר יש את הנשמה הטהורה, מתחת למתיבנים, הגמרא אומרת, הגמרא אומרת שאחרי ימי מתתיהו, אותם מתייבנים שהיו מושכים באורלתם כדי שלא ייראו מהולים, היו עושים פעם נוספת ברית מילה. זה תהליך מדהים איך חושפים את ה... וזה קיים. רק צריך לדעת שהוא קיים. הוא קיים, מזה זוכים למלכות. מזה דוד זכה למלכות, מזה מתתיהו זכה למלוכה. מזה, כמו שאמרתי לכם בשם האבא עליו השלום, מזה, זה ההבדל בין משה למלך המשיח. יאמינו או לא יאמינו. אז אתם פה עכשיו בחינת? מאמינים. בחינת? משיח. או, בחינת? משיח. זה אותו כנס משיח. שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם באמת להיות עם האור המיוחד הזה. אין יאמינו בי. להאמין שמתחת לכל גלי האפר יש את הנשמות הכי טהורות, הכי יפות, הכי מקסימות, הכי, הכי, הכי. אמן ואמן. מה התוכנית? אמרו לי שאלות. אין. תודה רבה. יש. יש. חום, אמונה, ביטחון, לחבר אותה למצוות מעשיות, פחות פילוסופיה, יותר מצוות מעשיות, לקשור ציצית, לאפות מצות, להפריש חלה, זה עושה מהפכה, סליחות, קיעת שופר, לחבר אותם, פיוטים, לגוע בחיים, מה? לגוע, אני יודע, מה זה עשה לי הקשירה ציצית עם אבא? לקשור את החוטים, לעשות שופר יחד עם אבא. לקחת קרן, לפוך אותה לשופר. איזה חוויה זאת. זה נראה כאילו משהו טכני, אבל זה טכני שמחליף בתוכו את כל העוצמות גדולות. איך אבא בסליה מקרב את האנשים? עם אחיה. אל תביא עם אחיה לבית ספר. למה לא? אבל ככה היו, ככה הוא עשה, סעודות, חוויות של קדושה. כן. עוד שאלה, כן. איך
יאו. אתם תיקחו איתכם את רשבי. שרשבי ילך איתכם, שהבבא סאלי ילך איתכם, שאברהם אבינו ילך איתכם, שההורים שלהם יבואו איתכם. פעם בא אליי מישהו, אומר לי, שאלה כזאת. אומר לי, מה, איך אני... אז אמרתי לו, פעם שמעתי מאבא שאמר, כתוב, זכות אבותם יסייעתם. מי שעוזר לך, זה זכות אבותם, של האלה שאתה הולך אליהם. הרי יש שם איזה... הרב אבוחצירא, בוא נדע, בעל שם טוב, הרב נחמן, אורח חיים, מישהו שם בשורש יש, לא? תמיד יש. תקרא לו שיבוא לעזור לך. כאילו, תבוא לעזור לי. זכות אבותם יסייעתם. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם, שזכות האבות הקדושים יהיה איתכם תמיד. זכות האמהות הקדושות, זכות רבי עקיבא שמסר נפש, זכות רבי חליל בן תרדיון, זכות אברהם אבינו, זכות שרה אימנו, זכות כל הצדיקים שאתם עוסקים בילדים שלהם, תהיה איתכם תמיד, גם בבית שלכם ובילדים שלכם, וגם בעבודה שלכם. בהצלחה.